לא פשוט לדבר על משה. אנחנו קודם כל לא מכירים ולא מבינים את הדרגה הרוחנית שלו, שהוא השיג. שהוא גם דרגה רוחנית וגם שהתגלתה בעולם שלנו, זאת אומרת, כי האדם, הוא הכי גבוה. והכי גבוה, זאת אומרת, בתכונת ההשפעה ואהבת הזולת, מכל אחד אחר. עכשיו, מבחינת המנהיגות שלו, כושר מנהיגות, לא הייתה לו שום כושר מנהיגות. ולמנהיג ישראל לא צריך להיות כושר מנהיגות בכלל. יש הרבה אנשים שיודעים לנהל, יודעים נכון לסובב את האחרים לפי האגו שלהם, או לטוב או לרע, אבל לפי האגו. ומנהיג האמיתי שנקרא ישר כל, ישראל, שמביא אותנו לתכונת השפעה ואהבה, הוא לא צריך להיות חכם, הוא לא צריך להיות מפולפל, ככה, הוא לא צריך להיות, לעבוד עם איזה מין תחכום, או אפילו רמאות, או משהו, הוא צריך להיות דווקא תמים. כי במידת התמימות שלו, לפי מידת התמימות, האור העליון דרכו פועל על האחרים.